הייתי בתור ילד בעייתי סי, מאוד בעייתי. כל המורה, הרבנים בית ספר כבר בתלמוד תורה כבר התייאשו ממני. כבר לא היה להם את האפשרות כבר להתווכח איתי אפילו. הייתי משגע אותם. תקשיבו טוב, איפה הייתה מהפכה שלי בחיים? בכיתה זין. הגיע לי מחנך מושלם, קוראים לו הרב מאיר אזולאי, שהשם ייתנו בריאות עד 120. היהודי הזה הזמין אותנו לבית שלו לפני שנכנסנו לכיתה זין, עוד בחופש הגדול. עשה לנו מסיבה, והילדים, ילדים, אתה יודע, לא מבינים, היו פיסטוקים. נהיה מטווח ירי שם. זורקים אחד על השני פיסטוקים, וגם אני נכנסתי לאווירה, אתה יודע, התחלתי לקחת גם בוטני וזה. קיצור, אני אשם, זה חילול השם, השם ירחם עלינו. אתה רואה את הרב, יושב, מחייך לכולם, מסתכל. הרב הזה הסתכל לנו בעיניים, שום דבר לא עשינו, הוא לא עשה, הוא לא מדבר מילה. כולם נהיו בשקט. הוא כיבד אותנו, נתן לנו כבוד. אתם ילדים גדולים. אני לא אכעס עליכם, אני לא אגער בכם. תתביישו בעצמכם מה שאתם עושים. כשהגעתי לכיתה, ביום הראשון, אני זיהיתי שיש פה מישהו שמבין אותי בעיניים שלי, רואה, מסתכל בעיניים ורואה את הנפש שלי. תבינו, אני זוכר את זה בתור ילד. אני הצבעתי לבית הכיסא, השירותים. בכיתות הקודמות, כולם היו חושדים בי, אתה יוצא בשביל לעשות בלגן בחוץ. צא החוצה. הוציא אותי בשנייה. חזרתי, ומיד אחרי שחזרתי, אחרי 3 דקות, הצבעתי עוד פעם בשביל לעשות את הרב שלי, האם הוא מאמין בי או לא. הצבעתי עוד פעם, הוא לא שאל, הרי כבר את נפש שנייה בשירותים. אתה צריך לצאת את זה. באותה שנייה הוא קנה אותי, נגמר הסיפור. זה היה המהפך הראשון שלי בחיים. השתניתי באותו שנייה. אמרתי, זהו, זה הבן אדם. הזמנתי אותו לברית של הבן שלי, שהוא יברך את הברכות, יקרא את השם שלו. כן, אמרתי לו, אתה שינית לי את החיים. זה בן אדם שנתן לי יחס טוב, הוא שינה לי משהו בחיים. לכו תדעו אם היום אני יושב מולכם ומדבר, אם זה לא כל הזכויות שלו. הוא יכל חס ושלא לתת לי יחס מכוער עוד שנה, והייתי נופל. הבן אדם הציל את החיים, תודה רבה לבורא עולם. אבל אתה רואה מה זה פירוש, מה הפירוש יחס צבעוני.